בוקר טוב, אנחנו עכשיו... ערב, בוקר, שעריים טובים. ואנחנו, נכון, פעם גנבתי בבית ספר מחשב, וזה, הוא עובד. לא ידעתי שהוא עובד, אבל הוא עובד. הוא היה מעל האוטו והוא נפל לא, הוא לא נפל. חטפתי אותו בבית ספר, והנה, הוא עובד. זה לא יכול להיות, אבל הוא עובד. איך? מגניב המחשב, נכון? הסתכלו מה איתו. זה המחשב שמצאנו במכוניות זבובות. לא, בבית ספר. לא. בבית ספר. מצאנו מכוניות מה זה שבובות שמרחו, ואז פתחנו את הדלת והיינו מחשב, לקחנו. אני לקחתי. כן, ואז מצאנו את זה ואז זה עבד. בשוק. יאללה, תרשמו לערוץ.